של ההגדרה, שגם האדם נמצא בתודעה של לא משנה לי מה קורה, וגם בתודעה של כן משנה לי מה קורה, וששני התודעות האלה נמצאות בבת אחת. שגם האדם נמצא בפרספקטיבה של הרצון שלי לא מוגדר, וכל מה שקורה טוב באותו מידה, כי הרצון לא מוגדר, אז הכל טוב באותו מידה, וגם האדם נמצא בתודעה של הרצון שלי מאוד מוגדר, ואני מאוד רוצה שיקרה ככה. והשלמות היא שמחברים את שני ההפכים כישות אחת, שאדם נמצא בשתי התודעות, שגם אומר זה טוב וזה רע, וגם מצד שני אומר כל אחד ממש. והדבר הזה הוא כביכול נגד השכל. ועכשיו השאלה היא זה, אוקיי, איך האדם יכול באמת ברמה מעשית להגיע לתפיסת מציאות כזאת? והמזל של האדם, יש מזל, או יש לאדם פה איזה דבר שהוא צריך לסמוך עליו. המזל הוא שלא צריך לשנות שום דבר במציאות. זאת אומרת, האדם, כדי להגיע לתפיסת מציאות כזאת, הוא לא צריך לשנות שום דבר. הדבר היחיד שהאדם צריך לעשות כדי לתפוס את המציאות בצורה כזאת, זה להבין שהמציאות היא כבר כזאת. מה זאת אומרת? האדם צריך להסתכל לאמת בעיניים. האדם צריך להסתכל סביבו, לדוגמה, לקחת כמה חפצים סביבו, ולשאול את עצמו, מה זה הדבר הזה? ממה עשוי הדבר הזה? בוא נלך על הפרספקטיבה של החומר. ממה עשוי הדבר הזה? מה עשוי הדבר הזה? אם בן אדם מתבונן מספיק לעומק, ומה עשוי הדבר הזה? מה עשוי הדבר הזה? הוא בסוף יגיע, אוקיי, יגיד, יש אטומים, ויש אלקטרונים, ויש ככה, ויש ככה, ויש ככה. בסופו של דבר הוא יגיע לנקודה שבה הוא יראה במו עיניו איך הדברים הנפרדים האלה הם ישות אחת ממש. ושאני אומר ישות אחת, אני לא מתכוון להגיד ישות שנמצאת בשני מקומות נפרדים. אני מתכוון לשני מקומות נפרדים. אני מתכוון להגיד שגם אין שני מקומות נפרדים. בן אדם מגיע לזה תפיסה כזאת שבה גם אין מקום ואין זמן, שבה כל אחד ממש. עכשיו, התפיסה הזאת שבה כל אחד ממש, היא ממש נמצאת בו זמנית במקביל לנפרדות. זאת אומרת שבן אדם רואה מולו שני מקומות, מצד האמת שני המקומות האלה, לא שהם נמצאים במקום אחד, אלא שאין שום מקום כלל. מצד האמת, כל המקום כולו. כמו נגיד שבן אדם ישן, אז כל המקום שנמצא בתוך החלום לא קיים בשום מקום. יש אולי איזו נקודה אחת קטנה בתוך המחשבה של זה שחולם את החלום, ששם נמצא כל המקום כולו שנמצא בתוך החלום. אבל מצד הבחוץ, אין מקום בכלל. האירועים האלה לא קרו, לא התרחשו, הישויות שבתוך החלום לא קיימות. והכל נמצא במקסימום באיזו נקודה אחת כישות אחת. זאת אומרת, כשבן אדם חולם חלום, בתוך החלום שלו הוא רואה מלא דברים שונים, כל הדברים השונים האלה הם ישות אחת ממש. מהפרספקטיבה שמחוץ לחלום הם ישות אחת ממש. והפרספקטיבה של החלום והפרספקטיבה שמחוץ לחלום הן קיימות בו זמנית, כי שתי הפרספקטיבות קיימות בו זמנית, וכל הדברים הנפרדים שבעולם הם בו זמנית נמצאים גם באחדות אחת, באחדות אחת מלאה, ושני הדברים האלה קיימים בו זמנית. ואני אחדד עוד דבר. נגיד בן אדם צריך להסתכל לתוך עצמו, לשאול את עצמו, למה אני רוצה את הרצונות שלי? מאיפה באים הרצונות שלי? בן אדם שיעשה את השאלה הזאת מספיק פעמים, למה אני רוצה את מה שאני רוצה, הוא בסוף יגיע להבנה שהרצונות שלו מגיעים מהנקודה שבה אין הבדל בין הוא רוצה ללא רוצה, שבה עוד אין רצון, ולא רק שאין רצון, אלא שגם אין בכלל הבדל בין הוא רוצה, בין רצון ללא רצון. אין הבדל בין יש רצון לבין אין רצון, כי שם גם היש ואין הם ישות אחת. וברגע שבן אדם מתבונן על הדברים האלה לעומקם, על ידי זה בסופו של דבר הוא מגיע לתפיסת מציאות כזו שבה הוא רואה את האחדות בכל דבר. וכשבן אדם רואה את האחדות בכל דבר, דהיינו הוא רואה במו עיניו איך כל הנפרדות הזאת היא אחת ממש, בו זמנית, למרות שהיא גם נפרדת ממש. על ידי זה האדם גם ברמה הרגשית מסוגל להיות בדיוק כמו המציאות, להיות בתודעה של המציאות עצמה. הוא מסוגל להגיד גם אני רוצה את הדבר הזה ולא רוצה את הדבר הזה, וגם בו זמנית להגיד שהכל אחד. וזאת השלמות, כששני ההפכים מתחברים, שגם אני רוצה ולא רוצה, וגם בו זמנית את שניהם בעיניי זה אחד מוחלט ממש. וכשיש לבן אדם את התפיסה הזאת, אז הוא מאושר באמת, ואז נעלמים לו אמור הכל, ונעלמים לו החרדות, הפחדים והכעסים. ולא שזה נעלם לו לגמרי, כי כל זמן שאתה רוצה משהו, אתה תמיד תפחד שלא יהיה לך את הדבר הזה, ותמיד יכול להיות לך מועקה מכך שאין לך את הדבר הזה, ואתה תמיד יכול להיות בחרדה מכך שאין לך את הדבר הזה. אבל בפרספקטיבה הפנימית ביותר, אין הבדל בין חרדה ללא חרדה. אין הבדל בין מועקה לשלוות נפש. אין הבדל. זאת אומרת, בן אדם יהיה בתודעה של הנפרדות, של את זה אני רוצה, זה אני לא רוצה, אבל אף על פי כן, בתוך תוכו הוא יחווה את זה בנקודה כזאת שבה אין שום הבדל.
והעניין הזה הוא עמוק וצריך להתבונן בו ועוד נרחיב עליו, אבל הקו הכללי הוא פשוט. הסיבה שאדם נמצא במועקה בחיים והחוסר עושר המתמיד של האדם בחיים נובע מכך שאדם בתוך תוכו רוצה לחוות את האחדות, רוצה לקבל פטור מהמחשבה שאומרת לו תרצה יותר, רוצה לקבל פטור מהמחשבה שאומרת לו תפחד שלא יהיה לך פחות. וברגע שבן אדם מגיע למתבונן על המציאות ומסתכל על המציאות בעיניים, אומר מה האמת, וקולט שמצד האמת באמת כל הדברים הנפרדים האלה, מצד האמת הם ממש כרגע דבר אחד ממש, ואף על פי כן נפרדים ממש, מה שבן אדם מבין את זה, גם הרמה הרגשית, גם השכל של האדם, גם התפיסה של האדם, הכל משתנה, ואז האדם מרגיש טוב באמת. ושיהיה לכולם המשך יום נעים. תודה.